איך לבוא מוכנה לתהליך של הפקה של שיר. יש הרבה בנות שבאות אליי ואומרות לי, נעמה, אני רוצה שהשיר הזה יצא כמה שיותר מהר, אתמול. גם כאלה שלא דחוף להן שהשיר שלהם יצא כל כך מהר. עדיין, איך אפשר לבוא כמה שיותר מוכנה להפקה? דבר ראשון, כדאי לבוא מוכנות עם כמה שירים שלכן. א', זה בשביל שהמפיק שלכן יכיר אתכן טוב יותר. גם לפעמים שיר אחד שאתן מרגישות שהוא גמור, יכול להיות שיש שם עוד איזושהי עבודה על הבית, מבנה, על המילים, לחן. ושיר אחר שאתן מרגישות שהוא כזה רק סקיצה, המפיק יכול לשמוע בו את הפוטנציאל האדיר שיש בו, ולהמליץ לכן להתחיל לעבוד דווקא עליו. דבר שני, רפרנסי. ברוב שזה חשוב, עשיתי על זה 2 סרטונים בנפרד, אז מוזמנות לדפדף בעמוד שלי ולחפש את הסרטונים האלה. דבר שלישי, הבינו מה האמירה שלכן בכל שיר שלכן, ואיך אתן רוצות להביע אותה. לדוגמה, נגיד יש לכן שיר שאתן מאוד כועסות בו. איך אתן רוצות להביע את הכעס שלכן? בלשבור את הכלים, או בכעס כזה פנימי יותר, מופנם, לצעוק אותו, או לומר אותו בצורה נוקבת. אני לא מדברת על בחירת המילים, אלא על ההגשה. וההגשה משפיעה באופן ישיר על ההפקה. אתן מתכננות להוציא שיר בקרוב, או מתלבטות מתישהו להוציא שיר, מוזמנות לעקוב אחריי לחלק ב' של טיפים איך לבוא מוכנה לתהליך של הפקה של שיר.